בוקר טוב, יום רביעי, אנחנו אם כן עוסקים בגורל הכפול הזה שלוקח לחשבון גם את דור האבות וגם את דור הנכדים. גדול ההישגים של ההורים הם בנים ונכדים הנוהגים כשורה. כי הבנים מעידים על זכות האבות ומחפרים על חולשותיהם. כדרך שיעקב קרא את בניו, על פי פירושנו, כיבושים שכבש מיד האמורי, שלל הניצחון של חייו, זה הילדים שלו, כן אנו מוצאים כאן, מספר הבנים והנכדים בני החיל, נזקף לזכות האבות והסבים. כ-60 ריבו גברים היו ראויים לגאולה, מוכנים ללכת אחרי השם, אחרי שנבחנו בקור ההיתוך של מצרים, השובר רוח ונפש. וב-60 ריבו גברים היו ראויים לרשת את אדמת התורה, אחרי כל החטאים וכל התלאות של נדודי המדבר. ומשה היה יכול לומר עליהם, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. כל זה לא היה אלא בזכות הרוח שהאבות טיפחו בלב בניהם. בעיצומו של לחץ עבדות מצרים. לכל פיסת אדמה שהנכדים זכו בה מאדמת השם, הם הניחו לרגלי אבות אבותיהם. הם חזרו וזכו בה רק מתוך עיזבון הסבים. בתיווך האבות, שאף הם כבר הלכו לעולמם. כך אמרו חז"ל, אמשול לך משל למה הדבר דומה. לשני אחים כהנים שהיו בעיר אחת, לאחד יש לו בן אחד, לאחד יש לו שני בנים, והלכו לגורן. זה שיש לו בן אחד נוטל חלק אחד, וזה שיש לו שני בנים נוטל שני חלקים, ומחזירים אצל אביהם, וחוזרים וחולקים בשווה. והנה בנים אלה, אותו רעיון, והנה בנים אלה שנמצאו ראויים לרשת את הארץ, נטלו את חלקם, אבל מכוח מה הם נטלו את חלקם? לשמות מטות אבותם, כיורשיהם וכנושאי שמם של אבותיהם. ועודה זאת מוכיחה שאותם אבות שקיפחו את זכותם לארץ, ידעו לחנך את בניהם במשך 38 שנות נדודיהם, ורוח נכון חידשו בקרבם. וכך נמצאו עתה כ-60 ריבו גברים הראויים להמשך הנהגת השם בארץ. ועובדה זו מוכיחה שהאבות ידעו לכפר את עוונם בבניהם. ודור המדבר היה כלשון חז"ל דור דעה. וגם דבר הנביא זוכר בחיבה את דור המדבר. הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, וזכרתי לך חסד נעורייך וכו' וכו' וכו'. אנחנו נמשיך הלאה, ונעבור ל... פרשייה אחרת שבה הרב הירש עוסק בשאלה של בנות צלופחד. אבינו מת במדבר. חכמים אמרו שבנות צלופחד היו חכמניות ודרשניות. בהירות ברוחם, בהירות רוחם וחריפות שכלם ניכרת בהרצאת דבריהם. הן אומרות את כל הנוגע לעניין, ואין בדבריהם מילה מיותר. בקיצור, לא מבלבלות המוח. אבינו מת במדבר. אבינו היה מיוצאי מצרים, שנגזר עליהם למות במדבר. אך על פי חוק חלוקת הארץ, שהוכרז עליו זה עתה, לשמות מטות אבותם הנחלו. יש להתחשב בהם משעת החלוקה. והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם, כי אילו היה מן העדה הנועדים על השם, לא היינו יכולות לבסס תביעה על שמו. צאצאי המרגלים והנועדים בעדת קורח לא יכלו להציג תביעה המבוססת על שמות אבותיהם, אלא היו היחידים שהוצאו מן הכלל של לשמות מטות אבותם הנחלו. מרגלים, אומרת הגמרא, יהושע וכלב נטלו חלקם. מתלוננים שבעדת קורח לא היה להם חלק בארץ. אבל הוא בחטאו מת, והוא ככל האדם. לא נפטר מן העולם בלא חטא. אכן ספק שהיה זה רק חטא של יחיד. מעולם לא השתתף בחטא האומה שכאילו מפקיע אותו מרכוש האומה. ובנים לא היו לו, מעולם לא היו לו בנים. אילו היו לו בנים, היו צאצאים של אלה קודמים לנו תביעתנו אותה נדחית. אך מעולם לא היו לו בנים. ואנחנו צאצאיו היחידים. אני רוצה לגעת ב... עוד פרשה שמתחילה כאן,
והיא עוסקת בשאלת הירושה. מדוע באמת בנות לא יורשות? הרב הירש נוגע בשאלה הזאת, אבל בעזרת השם נטפל בה מחר.